כולם פה מדברים לאדריכלות נוף, ואני בכלל רוצה לדבר על מוזיקה וריקוד. אפשר? מוזיקה, ריקוד בכנס אדריכלות נוף? ניסיתי לחשוב על מה אני יכול, עד כמה אני יכול לתמצת את הדברים שאנחנו חיים והושפענו, מושפעים מאבא, בכל הנושא של תכנון ויצירה. ובעצם גיליתי שאני מלמד רכיבה על סוסים, אז אני בכלל מסביר לתלמידים שלי שהם צריכים להתייחס לכל התנועה כאיזה ריקוד מתמשך, להקשיב למוזיקה, לצלילים של הרגליים של הסוס, ואחר כך גם להגיע ליד. ובעצם אנחנו כמשפחה, כל החיים מכוונים או רוקדים יחד עם אבא, מפרויקט לפרויקט, מעשייה לעשייה, ופה אני חושב שנכנס האופי המיוחד של הדריכה לנוף, אני לא יודע אם הקלאסי, אבל האופטימלי. זה מישהו שצריך לקמוע למשהו, להאמין בו, להתחיל לנסות, להתחיל ליצור, לשפר כל הזמן, עם הרבה אמונה שאפשר להגיע למשהו, ואחר כך עם עוד תוספות ליכולות ולחזון וליכולות ולחזון ולהתמדה, לשאוף לסיפוק של המשהו המושלם שבסופו של דבר רוצים להיות, להגיע אליו. ואצלנו כמשפחה זה לא משנה אם אנחנו מתייחסים לדברים, אם אני הייתי צריך להכין עבודה בגיאוגרפיה בכיתה ו' ואבא עזר לי, אז זה כבר הייתה צריכה להיות העבודה הכי מעניינת והכי מרתקת, עם ציורים של כל מיני ממוטות בדובי גריזלי, או אם אנחנו מארגנים, אבא ארגן טיול לסיני, אז זה תמיד יהיה באותו קו אדריכלי, שקודם כל מעלים איזשהו רעיון ומשפרים אותו, ורוקדים איתו לכל מיני כיוונים עד שבסוף זה יצא הטיול הכי מרתק והכי מלאי והכי ממלא, כמו שבסופו של דבר אנחנו רוצים לראות בתוכנית שרוצים ליצור, ואחר כך להיות שמחים עם מה שיצרנו. שאלו אותי איך להציג אותי פה בכנס, בסוף לא הציגו את זה ככה, אבל אני רק משתמש בזה, אז רצו להגיד אילן מחוות האלפקות, או יזם או משהו כזה. וזה נכון שנעמה ואני רק יזמנו וסענו רגע לדרום אמריקה והבאנו אלפקות, למרות שזה בכלל לא הגיוני, ונלחמנו בכל מיני דברים ככה ובכל מיני קשיים של חלוצים חדשים. היינו בני 24, 25 והתמודדנו מול רשויות בצ'ילה, בפרו, במטוסים, בכל מיני דברים כאלה. אבל כשבוחנים את הפרויקט היפה הזה של חוות האלפקות, אני משוחד, אבל כשאני מסתכל איזה משפחה יצאה משם, זה פרויקט נפלא, חוות האלפקות, אז הדברים המשמעותיים שאפשרו את זה, זה לא להעלות את האלפקה למטוס, להיות יחד עם האינדיאנים שם בדברים הרומנטיים, אלא זה כל לא גיבוי, ההובלה של אבא, מול כל המערכות וכל התכנון ושכנוע ועבודה סיזיפית על עוד תוכניות ועוד תוכניות ועוד אישורים ועוד אישורים. כל החווה הזאת הוקמה יש מאין, כדבר בלתי הגיוני לחלוטין, וכל מה ששבר את קיר הזכוכית הזה כדי שבאמת זה יתאפשר, זה לא הרומנטיקה שלי ושל נעמה, זה היכולות של אבא באמת לתכנן, לראות, להוביל אותנו נכון עד למצב שהיום אנחנו כבר 35 שנה בהחווה והיא ממשיכה ומתפתחת, ואנחנו לפחות אוהבים אותה מאוד. אז אני רוצה רק ככה להרגיש שאנחנו כמובן באיזשהו הדור שלי, של רון, של דפנה,
וזה הזדחל בעבר לדור הבא, אנחנו סוג של אדריכלי נוף עם הרצון והסקרנות לעשות דברים חדשים, ליזום אותם, לתכנן, לתקן, להשתלב ולרקוד בסופו של דבר עד שבאמת הדברים נעשים לפי מה שבאמת נראה שזה הריקוד הנכון. תודה.